יאמן. לא יאמן. לא יאמן. לא יאמן. מיטב הבנים. מיטב הבנים שלנו. אני רואה את זה ואני בוכה עליהם. לא יאמן. לא יאמן. לא יאמן. מיטב הבנים שלנו. מיטב הבנים שלנו. והנה, אפילו המפקד של עמית. הנה המפקד של עמית. המפקד האהוב, הנאהב. אין עליך. תומר היקר. באתי אליך לכאן. כל פעם שאני מגיע לכאן מה אני אגיד לך? אין לי מילים. אין מילים, תומר היקר. אני עומד כאן, רוצה שתדע שלא שוכחים אותך ולו לשנייה אחת אפילו. ליאל חיו, וואי, ליאל הנשמה טובה ויקרה. גם אותך חיבקתי. וואי וואי וואי. לא יאמן, לא יאמן. לא יאמן, צביקה. וואי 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 וואי. לא יאמן, לא יאמן. לא יאמן. לא יאמן.